הנה אבא, נו. דום, אני הבן הגאון שלו, מה אני... איי איי איי, מה אני אגיד? וויל. אוי, זה כזה אופי. אהובי בטרור. איפה הם? טוב, אתה מובזר עם כל הדברים? כן, אני מסודר, יש לי לוט. לוט של הסמכות. לגמרי. איך שברק יצא, האיש של דום, ראית מה זה? לגמרי. אתה יכול לקפוץ על הטרמפולינה? מעניין, זהו, בדיוק. וואלה, כן. כן. יאללה, בוא נעוף. סמן לאיפה? וואי, אני לא יכול לפתוח מצנח, אני פה. כבר לא. וואי, אם יהרגו אותך זה יהיה מה זה... מי יהרוג אותי? יהרגו, תקשיב, אני הורידו אותי כבר עם הדום. באמת? רביעייה. אני לא נהרגתי עם דום. לא, לא, רביעייה, מורידים אותך בקלות. שנהרג עם דום, והוא הרבה יותר טוב ממך בספורט. לא, בסדר, אם מגיעים, כן. אם מגיעים עליך סקווד שלם טובים, סקווד שלם מגיע. בלי סקווד כוונה. שלם הגיע אליי והם ריססו. בתקציב אחד מול בלי אחד הרגו אותו? לא. או, אין סיכוי. לא, הוא אומר שחבר שלו הרגו אותו אחד על אחד. יש סרטונים ביוטיוב, גם אחד על אחד ראיתי. חשבתי שאמרת חבר שלך. כן, לא, כן, יוטיובר הבן שלי הראה לי את זה. בסדר, גם אני ראיתי מישהו שהוא אומר שהוא קופץ לו מצד לצד ומפרק אותו. שהוא אומר, צריך תישארו למעלה, תישארו באוויר. כאלה. איפה הם אבל? הנה הוא. אבל בין הרצאי. אני צועק בו. אתה כדור ענקי. למלא שינטים ולמצוא שמפניה ולבקש שחבר שלי ימלא אותך. לא צריך, אני רק צריך להרוג, אני רק כן. צריך את הרייט הזה איפה, בוא האחרון. נחפש שמפניה. קח שמפניה. למה, יש פה איפשהו? לא, אבל איפה יש שמפניה? יש פה או ספלשים, גם ספלשים ממלא אותך. ספלשים, כן. וואי, אבא, אתה חייב להרוג מישהו עם כתר, ואז יהיה לך כתר אפילו לשלם. מישהו יורה עליי משם. איפה? לא יודע, ראיתי שם. אבא, תעשה R, תעשה R לכיוון הזה, אתה מרחוק. וואו, זה כזה ענק שהוא יכול לפגוע במרחק גדול מאוד. אחד שהוא דו. טוב, אני בא אליך, הנה, התמלאתי. אני כמעט מלא לגמרי. כן, ברגע שאתה הורג אנשים אתה מתמלא. כן, זה עושה סייפר, אני יודע. מה, לקחו פה את זה שהיו? את הטבעת הזאת? מה, הם איזה רציניים? טבעת? לא. היה פה את זה של מיסטריו. של מיסטריו, כן. אני לקחתי, אני. למה? סתם שם. את אני הייתי גם של דום וגם של מיסטריו. אבל של מיסטריו זה מאפן. זה לא נותן לך כלום. אתה מתכופף, אתה בלתי נראה, לא רואים אותך. ואתה פעם השתמשת בזה? בטח, בטח, אתה יודע כמה הרגתי עם המיסטריו? באמת? מלא, אתה עומד לאנשים, הם לא יודעים מאיפה אתה בא להם. איפה הם? הם בפנים עם רכב. אבא, מצילים! אבא, מצילים! בוא, כן, מצילים פה. שיצילו, מה זה משנה? נהרוג גם אותם. רגע, שנייה, יש שם שני אנשים.
מה, נחכה? מי יורה עליך? רגע, נראה, תכף נראה. זה שמנסה להציל את חבר שלו. נכון, אתה אפילו מפיל עכשיו. רגע, לא פינשתי את ההוא? לא רצת לנוק, אבא. בטח שהורדתי אחד לנוק. כנראה הוא הלך להציל. כי אתה פשוט לא מצאת אותו. איפה הוא? חצוף הזה. חצוף. כזה? לא. יש לך פה את המדליה הזה, יהיה לו את כל הזה. שהמסמנת. טוב מאוד. איזה יופי. ויקטורי. אבא, כמה ביי ביי חברים. אבא, כמה קטנים יש לך? לא קיבלתי כתר על זה. בסדר. 14 קילים. לא, בטח שאתה מקבל. לא, לא היה לי כתר כאילו, תוך כדי. אה, זה מה שהתכוונתי. טוב, בנימה אופטימית זו. יאללה, להתראות.